אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני הולכת לנסות להכין ערכת ממתק יפנית. Let's get started. בואו נפתח את זה. וואי, זה ריח מתוק. איך זה ריח של סוכריות מנטה. צמר גפן מתוק. יש לנו פה כל מיני צורות של פירות ושל עוגות. אוקיי, ושקיות, צבע צהוב, כחול וורוד, וזה כאילו אבקה כזאת. אני לא אוכל את זה. כפית קטנה. וקופסה עם כל מיני כזה תאים. אוקיי, ממה שהבנתי, אני צריכה לקחת כוס מים ולמלא ממש במשולש הקטנטון הזה פה. אוקיי, ואני בעצם צריכה לקחת אבקה ולשים בכל ריבוע. זה ממיס את זה, תראו איזה מגניב. ובואו נערבב. מערבבת, מערבבת. עכשיו זה נהיה יותר מוצק. אז אני אמלא את התות שלי. לערבב, לערבב, אני מערבבת. כל כך הרבה מערבבת. יואו, איזה ריח של לימון. אחרי שהפכתי את זה לעיסה, אני אקח עם הכף שלי, אני ממש אחפור. אשכרה חופרת. יש לי פה בננה, מי לא אוהב בננות? בננה, בננות. בננה, בננות. ואני אמלא את זה. בוא נעשה ורוד וכחול ביחד. או, יוצא לנו סגול. ועשים בה ענבים. תראו איזה חמוצה מאחורה. טוב, אני אתן לזה קצת זמן להתייבש, כי זה קצת נוזלי. אוקיי, זה די מוצק, אני עכשיו אתאם את זה. נראה לי עשיתי את זה, מה זה גרוע? זה לא יוצא לי טוב, תראו, אי אפשר להוציא את זה. טוב, אני אתאם. יש איזה טעם של לימון, זה מתוק, כאילו טעים, אבל המרקם של זה, כזה סוכר טופי מגעיל כזה, בקיצור מגעיל. כנראה שהייתי צריכה לשים את כל האבקה. בכל מקרה, אל תלמדו ממני, אני גרועה בדברים האלה. מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!